הסבר קצר על איך להכתב את הלקוח הפוטנציאלי בעזרת תוכנת ה-CRM. אז לאחר שנכנסנו לכרטסת של הלקוח, ובסוף השיחה, לפני שאני אומר את משפט הכתוב, קודם כל צריך להקליט את המשפט. אז אני נכנס להקלטה, לוחץ הקלטה, ואומר את המשפט הכתוב. לאחר שאמרנו את המשפט הכתוב, אם הלקוח הסכים, אז כאן, באזור של התוכן השיווקי, אני בוחר כן וממשיך. אם הוא אומר לא, אז אני בוחר לא ומסיים את השיחה. נניח והוא אמר כן, אז אני מסמן כן, ולאחר מכן אני צריך להציע לו את ההצעות שהוא רוצה בעצם לעניין אותו, לבדוק בעצם איזה מוצר הוא מעדיף, הוא רוצה, מעניין אותו, אם זה ביטוח רכב, דירה וכו'. עכשיו, את הנתונים שהלקוח אומר לי, אני מכניס כאן במאגר לידים 1, מאגר לידים 2, מאגר לידים 3. יש לי סוג ליד 1, יש לי פה את כל האפשרויות, וכן הלאה. במידה והלקוח נתן לי מייל, אז אני אכניס גם מייל. אם הוא נתן לי מידע על ביטוחים שיש להם תאריך חידוש, כמו ביטוח רכב, משכנתא, מבנה, אז אני אזין פה גם את התאריכים. חומר שיווקי פה כבר מוזן, כן? ומתאם זה אוטומטי. לאחר שסיימתי להזין את הנתונים, סוגרים את הכרטסת רגיל, מסיימים את השיחה רגיל, ויש לנו ליד מאוכתב. שיהיה בהצלחה.